לצערנו הרב, בשנים האחרונות אנחנו שומעים על מספר רב של יידויי אבנים לעבר רכבים ישראלים, ואנחנו בחברת אנטיסן יש לנו פתרון טוב שלא צריך להחליף חלונות ולפרק את החלקים ברכב, אלא זה ציפוי מונע פריצה ומונע כניסה של אבנים ברכב. רכב שמגיע אלינו מצפים את השמשות בציפוי 350 מיקרון, בין 100 ל-350 מיקרון עובי ציפוי, שפשוט מאוד מונע את הניפוץ של השמשה. לא מתנפצת השמשה, השמשה נשארת שלמה במקום. האבן לא חודרת פנימה. הפתרון שלנו בעצם מציל חיים. זהו ציפוי שמלבישים על החלון, אוקיי? זוהי מדבקה שבעצם מתלבשת על החלון בהתקנה מקצועית כמו שצריך, וברגע שפוגעת אבן או שמנסים לפרוץ לרכב או כל דבר אחר שבעצם מנסים להזיק לרכב, עם יידוי אבנים או פריצה או שבירה או ניפוץ, זה פשוט מונע. הציפויים שלנו לא אך ורק חוסמים את החסימה של האבנים ופריצה וכל זה, בעצם גם חוסמים קרינה, חום, שמש, הגנה של כל פנים הרכב, זה מפחית מעלות בתוך הרכב, ובעצם נותן את המקסימום הגנה מהחום שלנו בארץ. הציפוי של חברת אנטיסן הוא ציפוי שלא פוגע באסתטיקה של הרכב, ההתקנה שלו היא לא פשוטה, זה התקנה על ידי צוות מומחים, שמתקינים אותו בצורה מקצועית כמו שצריך ברכב. זה לא פוגע לא במנגנון של החלון, זה לא צריך לפרק את הרכב, לא צריך לפרק שום דבר, זה פשוט מאוד התקנה מקצועית כמו שצריך, שמכניסים את זה בכל הפינות של החלון, כך שזה מגן בצורה כזאת שהחלון לא מתנפץ לתוך הרכב, אלא פשוט מאוד אם הוא מתנפץ, הכל הולך החוצה. וכל החלונות נשארים שקופים לחלוטין, הראות מבפנים לא משתנה, הראות נשארת כמו שצריך. With Lumar safety and security film professionally applied, the glass may still break after repeated impacts, but it remains adhered to the film, slowing entry to the vehicle. The increased break-in time and the additional noise call attention to the thief and often cause them to flee. Smash and grab crimes are especially dangerous if you are in the vehicle at the time of attack.